טוב, בוקר טוב, תודה עמית, תודה עידו, ותודה לכולם שהגעתם. אני תמיד שמח לא לטייל לבד, אז יפה שכולם הגעתם. זהו, האמת שיש פה מספיק אנשים, גם דוקטורים, גם ארכיאולוגים, גם מורי דרך, גם אנשים מקומיים, שיכולים לדבר לא פחות טוב ממני ואפילו יותר טוב. בעיקר באנו לטייל, אבל תמיד אחרי חימום קל שעושים בבוקר צריך להגיד כמה מילים על מה אנחנו הולכים לעשות ולמה. אז ככה, היעד הראשון שלנו זה הרכס שנמצא ממש 2 קילומטר צפונית לנו, אפילו פחות, 1.5 קילומטר. אפשר לראות את שתי הגבעות, את שתי הכיפות הגבוהות עוד ויותר בשומרון, הר חצור, הר בעל חצור. נגיע לשם, נדבר הרבה על ההר ועל כל מיני סיפורים שקשורים בו. לא נבקר בבסיס עצמו, אתם רואים שיש מולנו את הבסיס, את הקרמבויים האלה של היאבה, של יחידת הבקרה האווירית, וגם לא בבסיס שיותר מזרחה, אלא בכיפה המערבית, שיש אומרים שהיא נמוכה באיזה מטר או שניים, אבל זה בסדר. זה נחשב שביקרנו בנקודה הגבוהה ביותר בשומרון, למי שצריך לסמן וי. עכשיו, מפה אנחנו, אחרי שנעשה תצפית מקיפה, כמה שניתן, נתחיל לרדת לכיוון צפון, צפון מזרחה, בוואדי, וואדי סמיה, וואדי גדול שלאט לאט מתחתר לו, מירידה של 500 או יותר מטר. עד שנגיע לעין סמיה, לשמורת עין סמיה, נבקר שם גם במערה מעניינת, מערת הנמרים, גם באתר חירבת מרג'מה, ונסיים בצמוד למעיין, ליד חירבת סמיה. הכל זה באותו מתחם, צמוד לכביש אלון, שם אמורים לחכות לנו אוטובוסים. אז זה כל הסיפור היום, כן? לא, אין הרבה... אין הרבה דברים משתנים, הנופים קצת השתנו, נלך הרבה ברגל ונשתדל לדבר מעט. חשבתי ככה כל הדרך מעמונה לפה, איך להתחיל. אז קודם כל מי שלא מכיר, אז עמונה, שלא ביקרנו בה, היינו רק ממש במרגלותיה, נמצאת פה מאחורינו, מדרום. עד לפני 3 שנים? 5? 4? כן, שישוב נע, שישוב נע, וגם את הישוב עמיחי שנמצא מעבר לרכס, אזור עמק שילה. זה עמונה, מה שנשאר לנו זה שהוא עמודי מצלמות, ביטחון, שבילי אספר, שבילי אספר, כרם, עוד לא הרסו? הרסו. לא. אז זה היישוב עמונה מאחורינו, עמת היישוב עופרה. נכון, היישוב עופרה משני הצדדים, בנוי ככה יפה בתוך ה... טופוגרפיה, ומאחוריו אפשר לראות את הכפר יברוד, ובואכה, צד שמאל בואכה כפר ביתין, פאתי הכפר ביתין שמשמר שם את השם בית אל, ונדבר על זה תכף. ומצד ימין, צד המערבי יותר, מאחורי עופרה, אפשר לראות את גבעת הארטיס, הכיפה הקבועה עם האנטנות וכמה עצים, ויותר שמאלה אפשר לראות מבצבצים בתי היישוב המודרני בית אל. איפה הסולם? איפה הסולם? אז הסולם תכף נדבר. תכף נדבר בעיקר למעלה, עכשיו זה רק לעשות לכולם, אני רק אגיד משהו אחד. אני עכשיו בימים האחרונים עוסק וכותב על נושא של גבולות ממלכת יהודה,
ואנחנו ממש נמצאים פה על הגבול, גבול גם של נחלות בנימין ואפרים, גם של ממלכת יהודה וממלכת ישראל, גם של מחוז, מחוזות ומבית שני, מחוז גופנה מדרום ומחוז אקרבה מצפון. אז ככה אני מקווה שכולם הכינו את הדרכונים, כי אנחנו הולכים לחצות את הגבול תכף. נדבר על זה אולי גם למעלה, הנושא של הגבולות. לא, בכלל, אני אדבר למעלה, יהיה לנו תצפית יותר טובה. אז זהו, אז כמו שעמית אמר, מה שעשינו עכשיו זה אפילו לא חימום, זה ממש עליונת קטנה, יש לנו עוד עכשיו עלייה טיפה יותר תלולה להר חצור, ומה שיותר קשה היא הירידה. עכשיו ירידה של כ-500 מטר, ירידה תלולה. מי שרוצה לחשוב פעם שנייה, זה הזמן להסתובב ולחזור. אם לא, אז בואו נתחיל לטפס. עוד מילה, כן? בישוב המים. עוד מילה כמובן על מי ששם לב, כשהתחלנו לטפס על הגבעונת הקטנה, כבר החרסים מבצבצים פה ושם, חורבת קדבה, לא כל כך נראית חורבה, יש פה בעיקר השומרות, מה שנשאר, אבל תסתכלו פה למטה, רואים אפילו יש כמה חפירות שוד. מצאתי איזשהו חרס מתקופת הברזל, שזה מפתיע, כי בסקר שנעשה פה על ידי פינקלשטיין נמצאו בעיקר דברים מאוחרים. אנחנו לא יודעים יותר מדי על החורבה. מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא נתעכב, אבל גם פה ממזרח לנו, גם על ההר של המונה בחלק המזרחי וגם בעוד כמה נקודות בדרך, ישנם משבצים של קברי פיר. בין קברי הפיר בעצם הם קברים תקופת הברונזה הביניימית, כלומר 4,000 שנה אחורה, פלוס מינוס, קצת יותר. מה שמעניין בתקופה הזאת, אנחנו מכירים במיוחד באזור הזה של כפר, חצור ולמטה עד לכיוון מרג'מה בן סמלה, מכירים מקבצים מאוד מאוד גדולים של קברים. יש את הקבר המפורסם שנמצא במסמיה ומצאו שם את הגביע, גביע יפה ומעוטב. ומה שמעניין שאנחנו כמעט לא מכירים את המקומות שאנשים חיו בהם. מכירים את המקומות אבל לא רואים בתים, לא רואים מבנים, זה בעיקר קברים, זו תקופה מעניינת ועלומה, במיוחד באזור ההר, שבעיקר מה שמוצאים זה קברים. נדבר על זה אולי גם כשנגיע לאנסמיה, כי דווקא שם מצאו אולי שרידים של משהו שהוא לא רק קברים. אז מה, גרו פועלים? אז או שיש הרבה תיאוריות, או שבאמת זה היה אוכלוסייה יותר נוותית וגרו בועלים ורק בקברים הם השקיעו. במקומות אחרים, באזורי העמקים והמישור, אנחנו כן מכירים מבנים מהתקופה הזאת. ודווקא פה יושבי ההר, הם כנראה היו, כן, או נוודים או... בכל מקרה גרו בדברים שפחות משאירים סימן. דרך אגב, היום... בשנתיים האחרונות יש בעולם הארכיאולוגיה סערה גדולה אחרי שארז בן יוסף מאוניברסיטת תל אביב זיהה באזור תימנע את כל העושר של הנוודים שגרו והחזיקו בעצם את המכרות, בעצם ממלכה שלמה שהחזיקה את מכרות הנחושת בתימנע, ויצא מזה בעצם סערה גדולה, כי הוא בעצם אומר, שימו לב, שכן, יש פה נוודים, מעצמה גדולה, שאם לא היינו חופרים בדיוק בנקודות של האוהלים שלהם בתימנע, לא היינו בכלל יודעים עליהם. אז ככה, אז גם פה שאנחנו לא מוצאים, זה לא אומר שזה לא קיים, והנה, עצם זה שיש לנו קברים ואין לנו בתים, זה לא אומר שאנשים רק מתו ולא חיו. זה שאנשים מתו זה די סביר. ברוכים הבאים לצוות תופעה, לצוות סדר תופעה ולנהל החדש לעיר אליאב, תרים את היד. שהחליף את הראל פילבר, הראל פילבר הלך להיות בסימון שבילים. זהו, יאללה, בוא נלך, דיברנו יותר מדי. מה אתה אומר?
טוב, אחרי שעלינו את העלייה הנחמדה הזו, אנחנו יכולים סוף סוף להגיד בוקר טוב כמו שצריך. אז שלום, לי קוראים אהרון, לא הצגת את עצמי קודם. וכמו שאמרתי, אני שמח שאנחנו מטיילים ביחד. ברוכים הבאים להר חצור. או יש יגידו הר בעל חצור, ג'בל רוצור. מה נכון? מה נכון? שאלה טובה. השם בערבית של המקום הוא ג'בל רוצור. ורוב ככל הפרשנים והחוקרים מה שלא תרצו, מזהים את המקום עם בעל חצור. בעל חצור מופיע לנו בספר שמואל ב'. דרך אגב, לא אמרתי, מי שלא מכיר, אני תמיד שואל מה הדבר החשוב ביותר להביא לטיול. אז יש הרבה תשובות, ונחסוך את התשובות, כל התשובות נכונות. הדבר החשוב ביותר, תנ"ך, לפחות שאנחנו מטיילים פה בארץ ישראל. אם מטיילים בהודו, אפשר לשים את התנ"ך בתוך התיק, לא חייבים להוציא אותו כל הזמן. אז אנחנו פותחים בספר שמואל ב', פרק י"ג, ושם... ושם, אחרי הסיפור של אמנון ותמר, שכבר אנחנו מכירים את אבשלום, אח של תמר, אז בפסוק כ"ג יש לנו פסוק אחד רלוונטי, ויהי לי שנתיים ימים, ויהי גוזזים לאבשלום בבעל חצור אשר עם אפרים, ויקרא אבשלום לכל בני המלך וכולי, ומשם בעצם מתחיל המרד של אבשלום. נכון? זה היה בפרקים של אתמול, מי שקורא תנ"ך יומי. מי שקורא תנ"ך יומי אומרים לי זה היה בפרקים של אתמול, אז אנחנו היום מאוד מקושרים, תכף נראה גם לפרשת שבוע. בכל מקרה, מכאן הוא מתחיל לאסוף את האנשים, והולך לחברון וממליך את עצמו, ומתחיל את כל המרד, ובעל חצור אשר עם אפרים. אז מה זה בעל חצור אשר עם אפרים? אז אומרים כולם, למעט פרופסור ריגל לוין מבר אילן, שמזהה את בעל חצור דווקא בזובת לחם, אל חדר. זה שכולם, באפרים, באפרטה, בלחם. אז יש לו טיעונים מאוד מאוד הגיוניים, אבל אם אנחנו לא מקבלים את זה, אנחנו מקבלים את הגישה מקובלת יותר, אז בעל חצור אשר עם אפרים. אנחנו נמצאים בג'בל רוצור, הר חצור, ומה זה אשר עם אפרים? אז אשר עם אפרים, כן, זה צמוד לאפרים. אז היו כאלה, יש הרבה כאלה שאומרים אשר עם אפרים. אפרים זה לא רק שם של נחלה, זה גם שם של עיר. אולי אפרים זה אופריים, אז זה אשר עם אופריים, זה ליד אופרה, שתכף העצים קצת מסתירים לנו, אבל תכף נדבר על אופרה. האמת שמקודם ראינו את זה טוב יותר בעצירה הקודמת. ויש כאלה שאומרים אשר עם אפרים, נחלת אפרים. עכשיו, בשביל להבין, נחזור לאופרה, אבל בשביל להבין את נחלת אפרים, אנחנו חייבים לפתוח את ספר יהושע. יש פה קצת רוח, אז אני נראה מה נעשה. בספר יהושע יש לנו את התיאור של נחלות, נחלות השבטים. בנימין מדרום, ואפרים בני יוסף מצפון. נכון? ואז נפתח בכל זאת את פרק שתיים. ויצא הגורל לבני יוסף, בני יוסף בני יושב באפרים, ירדן יריחו, למי יריחו מזרחה, המדבר עולה מיריחו בהר בית אל. ויצא מבית אל לוזה ועבר לגבול ערכי עטרות. זאת אומרת, בני יוסף, הגבול הדרומי שלהם, שאנחנו יודעים שאפרים בדרום, מתחיל מיריחו, והמדבר עולה המדבר עולה מיריחו בהר בית אל. מה זה המדבר עולה מיריחו בהר בית אל? אז יש כמה שיטות איך להבין את הקו הזה, איך עולים מיריחו לבית אל. יש כאלה... דרך השמש. דרך? מבוא השמש. לא, מבוא השמש זה קצת יותר צפונה, זה מביא אותנו לשכם.
אבל ההר שעולה, הדרך שעולה מיריחו לבית אל, יש בעצם שני דרכים מרכזיות, גם כיום וגם בתקופת המנדט הבריטי כינו את הדרכים האלה טריק אבו הינדי וטריק אבו ג'ורג'. טריק אבו הינדי זה דרך שעולה מיריחו באזור הקרנטל מעל ואדי מקוך ומגיעה לאזור מחמס. כן, מי שמכיר, היום יש שם את הבסיס הצבאי ליד מצפה חגית, שם יש דרך אחת. הדרך השנייה, שהיא דרך מרכזית יותר, מפורסמת יותר, ועד היום, או עד לפני פחות כמה שנים, קראו לה דרך יריחו רמאללה. כן? פעם קראו לזה דרך יריחו בית אל, היום קוראים לזה דרך יריחו רמאללה, זה בדיוק הכביש שחצינו כשעלינו לפה להר חצור. הדרך הזאת עולה מיריחו, הכביש היפה הזה, מי שמכיר, מעל... מבואות יריחו. כן, מעל, בדיוק, ממבואות יריחו, ועולה למעלה, מעל ואדי, נו, וחיטה, תודה. מקוך, לא? מעל ואדי וחיטה, מקוך מדרום, ועולה, מתפתל, מגיע לצומת רימונים, עובר, ממשיך הלאה לכיווננו, עובר את הכפר אמון, עובר את הכפר טייבה, דר ג'ריר פה מתחתנו, ואז הוא עושה עיקוף, הוא לא עולה להר חצור, לא עולה את הטיפוס שאנחנו עשינו. זה לא הגיוני שהדרך תעלה למקום כזה גבוה, אלא מתחתנו מתבטלת ומתחברת לכביש הזה שאנחנו רואים פה מתחתנו, זה כביש פנימי יותר, רואים את זה ממש קצת לפני אופרה, מתחברת והולכת דרומה לכיוון, רואים אחרי אופרה את הכפר עין יברות ואחריו הכפר ביתין. זאת אומרת, זה הדרך שעולה לבית אל, הדרך הראשית שעד לפני 20-30 שנה כולם עלו דרכה, אולי עד היום מיריחו לרמאללה, אז בעבר מיריחו בהר בית אל. ולכן אם אתם שואלים אותי וגם את, שוב, אני לא הרציתי את זה, חזקאל קויפמן, יהודה אליצור ואחרים, מזהים את הדרך הזו כדרך של הגבול, הדרך שעולה מיריחו בהר בית אל. ולכן ברגע שחצינו את הכביש עברנו לנחלת אפרים, ולכן יש לנו בסיס לחשוב שג'בל עוצו, בעל חצור, זה אותו בעל חצור אשר עם אפרים. עכשיו ברשותכם, בגלל שאנחנו בפרשת שבוע, פרשת אוקיי, בגלל שאנחנו פרשת ויצא, אז אי אפשר שלא לדבר על הפסוק הבא. אחרי שהמדבר עולה מיריחו בהר בית אל, ויצא מבית אל לוזה ועבר אל גבול ערכי עטרות, ואז ממשיך לכיוון בית חורון תחתון. אז מה זה בית אל לוזה? מה זה ויצא מבית אל לוזה? בעברית פשוטה, ויצא מבית אל ללוז. עכשיו אם אנחנו קוראים את פרשת השבוע, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך הרענה ויפגע במקום וכו' וכו', חולם את החלום ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים, ויקרא למקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. אז בית אל זה לוז, או שזה שני מקומות שונים? מה אתם אומרים? סקב קפה גם, תודה. יפה, אז יש שתי אפשרויות כמו תמיד. אז יש כאלה שמפרשים ויצא מבית אל לוזה, ויצא מבית אל היא לוזה, ובית אל ולוזה אותו מקום. אבל לעניות דעתי, ויש, שוב, יש לי על מי להסתמך, מפשט הפסוקים ויצא מבית אל לוזה זה שני מקומות. אז איך מסבירים שלוז שם העיר לראשונה? פשוט, יעקב לא יושן בתוך העיר, נכון? ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו. יעקב נמצא ממזרח, תכף נראה, נסביר למה אני חושב שזה ממזרח. הוא נמצא מחוץ לעיר בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. העיר הכנענית נקרא לוז. המקום המקודש, שם יעקב חולם את החלום, הוא זה שנקרא בית אל. לימים תיקרא גם העיר בית אל, זה אנחנו יודעים. ספר שופטים פרק א' מספר לנו גם את אותו סיפור, שכבשו את בית אל, אבל אז היא הייתה נקראת לוז, לוז שם העיר לראשונה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים דרומה, אז העצים מסתירים לנו. ראינו זאת, אודיון.
ההרודיון כבודו במקומו מונח, אבל לא עליו אנחנו מדברים. ממש, אני אולי רואה, אבל מי שיושב שם בטוח לא רואה, אבל תאמינו לי. או שתקומו ותראו, זה בסדר. אפשר לראות מעל היישוב עופרה, אמרנו את הכפר עין יברות, ומאחוריו ממש בגובה זה פתי הכפר ביתין. ממש איפה שהכביש, יש לו מבטר בתוך הכביש, זה בעצם הנקודה הגבוהה ביותר של הרכס של בית אל. ומסתבר שעל הכיפה הזו שממש הכביש חותך אותה, צד שמאל של הכביש, ישנו אתר, אני חושב שהעמיתים טיילו שם לא מזמן, נכון, או בכל המועד, באזור ליד הכפר דיר דפואן, נקודת גובה 914, הנקודה הגבוהה ביותר, ושם לאחרונה הצענו לזהות את אותו אתר שנמצא מחוץ לעיר, מחוץ לעיר בית אל. למה אמרתי שזה דווקא צריך להיות ממזרח? כי כשאנחנו לוקחים כמה פסוקים אחורה, כמה פרשיות אחורה, בסיפור של אברהם, על שאברהם מגיע ועתק משם הארה, יוצא משכם, מגיע לארץ, יוצא משכם, הולך למקום, לאותו מקום מקודש שנמצא בין בית אל ובין העי. כן, בית אל מים ועי מקדם, אתה מופיע אתם בספר יהושע בקידוש של העי, שיש לנו בית אל ממערב והעי, שמזהים אותה באזור דיר דבואן, רוב הצעות, היום אנחנו נשמע עוד בהמשך הצעה אחרת, ולכן אנחנו יודעים שהוא נטע אוהלו מקדם לבית אל, ואם אנחנו מזהים את הסיפור של אברהם, עם הסיפור של יעקב אבינו, ועם הסיפור אחר כך של העגלים של ירובעם בן נבט, המלך הראשון של ממלכת ישראל המפוצלת, ששם עגלים גם בדן וגם בבית אל, ואם אנחנו מבינים שזה ככל הנראה מדבר על אותו מקום, אז צריך לחפש את המקום הזה ממזרח לעיר, לא בתוך העיר בית אל, ממזרח לעיר, וזה מתאים לנו. עכשיו, למה אני מספר את כל זה? חוץ מזה שאני שחפרתי שם בגובה 914, אז אני רוצה לספר על המקום. לגבי המקום של יעקב, שמונח, יש לך איזשהו מחלוקת גם כן, אם הוא מבין, זה פעם, מאיר רוטר פעם אמר, לא, יש לכם על הזיהוי, זה מחלוקת על המקום. שוב, לגבי ההצעה הזאת, איפה המקום של בית אל, המקודש של בית אל, אז אמרתי את דעתי, יש כמה וכמה הצעות. היו כאלה, אלה שחפרו אולברייט ואחרים שחפרו בבית אל, חפשו את זה בתוך העיר עצמה, חפשו ולא מצאו. לא מצאו לא את הסולם וגם לא את המזבח ולא איזה מקום מקודש של ירובעם בן נבט. אחרים הציעו, זאת אומרת, המסורת ביזנטית שהשתמרה במשך הרבה מאוד שנים, הציעה את זה בבורש ביטין, בדרום מזרח הכפר ביטין, יש שם בהחלט שרידים של כנסייה. אבל אין שם שום דבר קדום יותר, וזה גם לא במקום גבוה. ויש את ההצעה של הארטיס, שנמצא, הגבעה שנמצאת מולנו עם האנטנות, מעל הכפר עין יברות, ממזרח יותר, סליחה, מימין, ממערב יותר, שם יש את חורבת אורייטיס, שם לאחרונה דוקטור חגי בן ארצי הציע זו את המקום המקודש. זה לא נמצא ממזרח לבית אל, ולכן הוא הציע לחלק, זה מביא אותי לדבר הנוסף, לחלק בין המקום של אברהם למקום של יעקב. יעקב לא חייב להיות ממזרח לטענתו, ולכן הוא שם את זה שם, גם זה מתאים לו כי הוא גר בבית אל, והמקום של אברהם זה מקום אחר ממזרח. עכשיו, מה זה המקום האחר? הוא לא מדבר על 914, אלא הוא מדבר על מסורת שומרונית, ואיפה עמיחי? איפה זה מופיע בדיוק? שכחתי? אנחנו מדברים על המסורת, עוד מעט עמיחי יגיד לנו איפה זה בדיוק רשום. יש לנו מסורת שומרונית שמספרת את הסיפור של בעצם אברהם, שהוא הגיע להר הזה, הוא קיבל את הברכה, כן? סנה עיניך ימה וכן מצפון ונגבה. יפה, אז לפי המסורת השומרונית הסיפור הזה קורה ברמת חצור. לא, זה במגילת חצורית לבראשית. זה מגילה חיצונית לבראשית, זה מופיע... אוקיי. גם שומרונים? גם שומרונים? טוב, שווה בדיקה, בכל מקרה, תודה מיכל, ידעתי את מי לשאול. מגילה חיצונית לספר בראשית, כן, שמתוארכת לימי בית שני.
ושם מזהים בעצם את המקום שאברהם קיבל את הברכה מחוץ לעיר בית אל, לא בנונגובה 914 או במקום אחר, אלא ברמת חצור. וזה עוד נקודה לחזק את זה שאנחנו נמצאים במקום שג'בל אוטו משמר לנו את השם בעל חצור. מכאן, כשאנחנו נמצאים בשיא הגובה בשומרון, בהחלט אפשר להבין איך אפשר לקבל את הברכה שרואים בעצם את כל, את כל הארץ פרוסה, ותכף אנחנו נעלה למעלה וננסה לראות מה נשאר בריאות הזאת מכל הארץ שפרוסה לפנינו. אז אם מקבלים את ההצעה הזאת, בהחלט זה מקום נחמד ויפה. שוב, אין פה שרידים של מקדש של ירובעם, וזה לא צמוד לבית אל ובין בית אל ובין העין, ולכן אולי יש עם זה בעיות, אבל ניגע בזה אחר כך באפשרות של פתרון שהציע יואל בן נון. אבל זה כשנגיע, מי שיצליח להגיע עד הסוף למרג'מה, נדבר על זה שם. עוד משהו אחד שרציתי להגיד בהקשר הזה, והיה חשוב, כנראה לא כל כך. מי שרוצה ממש בימים האלה, בתוך מחבש הדפוס, יוצאת החוברת חוברת 11 מספר 2 של במעווה ההר, ושם יש מאמר באנגלית של דוקטור קריס מקיני ששם לב לדבר מעניין. יש הרבה פעמים בספר בראשית ברכות על עידו חזר, ברכות על הזרע, ואני אסיים בזה ונעבור הלאה לצד השני. ברכות על הזרע, כן? והיה זרעך ברכת אברהם, ברכת אברהם. אז יש כחול אשר על שפת הים, יש כפר הארץ, והשלישי וכוכבי השמיים. דוקטור קריס מקיני שם לב שהמקום היחיד שמוזכר פעמיים כפר הארץ זה דווקא בבית אל, גם אצל אברהם, גם אצל יעקב, שהוא חוזר, הוא חוזר אחר כך לבית אל, והוא הציע דבר מעניין, למה דווקא כאפר הארץ, כשעומדים או פה או ב-914, איפה שהוא לא תרצו, מצליחים לראות, אם מזיזים קצת העצים, מצליחים לראות את הכפר טייבה. הכפר טייבה משמר לנו את השם אופרה, זה לא דומה, אבל טייב, כן, אופר זה שם של איזשהו שד או משהו כזה. ועשו לו הטבת שם, כן, אנחנו מכירים כמה מקומות כאלה שעופרה הופכת להיות טייבה, אפילו יש לנו את השינוי הזה, עדות על זה במקורות, ולכן טייבה שנמצאת לנו ממש פה היא עופרה, עופרה של אחת מערי בנימין, ומי שעומד פה או שם למטה ומסתכל מזרחה רואה ממש מולו את עופרה, ולכן אולי עפר הארץ ועופרה זה ככה מצלצל דומה, ודווקא הדימוי פה הוא לא של כוכבי השמיים, אלא דווקא של עפר הארץ. לא חייבים להסכים לזה, אבל אפשר לקרוא את זה באנגלית. זה ממש מתפרסם בימים אלו. אז זהו, אמרו לי שצריך כבר לעלות למעלה. אנחנו נעלה למעלה לשמש, נעשה תצפית מערבה ודרומה, נמשיך עם תצפית צפונה, ואת שאר הדיבורים נשאיר לפעם אחרת. נמשיך הלאה כדי שנוכל להתרגל גם צפונה. נתחיל ממש מדרום-מזרח, אז פה מאחורי העצים אפשר לראות את הגבעה הקטנה עם האנטנות. זה קצה הכפר טייבה שמשלמים לנו את השם עופרה. אגב, טייבה כפר נוצרי עד היום, זה אחד הכפרים הבודדים, בעבר כל האזור הזה היה כולו נוצרי, עד לא מזמן. בעבר זה עד הסכמי אוסלו בערך. וככל, כן, רמאללה כמובן הייתה עיירה נוצרית, בניגוד לאלבירה עיירה מוסלמית. היום אם תמצאו מישהו נוצרי ברמאללה, תגידו לי. אז ככה, אז טייבה עד היום זה עיירה, זה כפר נוצרי, ואפילו יש להם פסטיבל בירה פעם בשנה, והרבה אנשים מכל הארץ מגיעים. כל מי שלא מוסלמי, מודם חייבים תל אביב. להגיע, אז אתם זמנים, לא יודע את התאריכים, אבל... מותר? אה? מותר, זה באישור הצבא? כן, כן, בטוח יש פה חבר'ה שמישהו היה פה בפסטיבל בירה בטייבה, או שסתם היית בטייבה? אה? זה כן. בטנדס. לא, לא, כן. זה לא את החבר'ה של בית ספר שדה עופרה, הם היו שם,
טוב, ככה, אז אנחנו מתחילים מטייבה. מאחורי טייבה רואים את קצה הכפר אמון, יכול שמשמר לנו משהו מסלע רימון ודברים כאלה, לא ניגע בזה כרגע. בכל מקרה זה, משם מגיע אותה דרך, אותו כביש שעולה מיריחו, כן, תוך כדי, שעולה מיריחו לכיוון בית אל, כן? ממש זה הדרך, את הכביש עצמו אתם רואים, הנה יש שם איזה מכונית פה למטה שנוסעת, זה אותו כביש, הכביש שחצינו, הכביש שמגיע מכיוון יריחו לכיוון צפון מערב, מגיע עד לרכס הענק הזה, העצום הזה של הר חצור, לא מתאפס אליו אלא מסתובב חזרה ועובר ליד עופרה דרך לבית אל. אז הנה מתחתנו, התחלנו שם באמונה, אתם רואים את האזור של העצים, זה היישוב אמונה, זל, זיכרונו לברכה. מאחוריו אפשר לראות למטה את מטה הכפר דר דיברואן, כן, בתים המזרחיים של הכפר דר דיברואן, זה מתחת לאמונה, מצד ממש מאחורי אמונה. באופק אפשר לראות את אזור מעלה אדומים ובואכה ירושלים, זה כל הבניינים שאנחנו רואים ככה, הראות לא כל כך טובה, אז אפשר לראות גם את זוהר הרצופים, גם את שני הגבוהים של הגבעה הצרפתית, נכון, וכו'. בואו נלך עוד טיפה ימינה, אפשר לראות פה את עופרה, שתי השכונות של עופרה, הצפון מערבית והדרום מזרחית. מעל השכונה הדרום מזרחית, תסתכלו, תיקחו למעלה ושתי אצבעות שמאלה, זה הפעתים הצפון מערביים של הכפר דיר דבואן, רואים שם כמה בתים ושביל ובריכת מים, ומשמאל לבריכת המים יש כיפה קטנה, נכון. כל הכיפה הזו זה חורבה ענקית שנקראת חורבת עטל, בדרך כלל מזהים שם את העי המקראית, מי שהיה בטיול עם ז'אבו בסוכות אז שמע על הבעייתיות לזהות שם את העי, כי האתר הזה נחרב אי שם בסוף תקופת הברונזה הקדומה, כלומר לפני 1,000 שנה בערך, לפני יהושע בן נון. ואם אנחנו מאמינים למה שכתוב שיהושע בן נון כבש את העי, זה לא כל כך מתאים לאתר הזה. שוב, יש את הבתים שמעל, טיפה שמאלה, אצבע שמאלה ולמעלה מעופרה, רואים בתים, זה הווילות של דיר דבואן, ושתי אצבעות שמאלה מהווילות, רואים כיפה קטנה, אז הכיפה הזאת, זה חובת התל האי, אולי האי. אם האי לא שם, אם האי לא שם, אולי זה בית אבן, לפי ההצעה של יהושע גרינץ, נדבר על זה אולי, אם יהיה כוח וזמן, במרג'מה. הלאה, בואו ניקח עוד ימינה, אז מאחורי השכונה הצפון הערבית של עופרה, אפשר לגרות את הכפר עין יברוד, יושב ממש מעל הכביש. משמאל לעין יברוד רואים את המבטר הזה שדיברתי עליו, מבטר בכביש, כשמעליו בצד שמאל, הנקודה הגבוהה שם, זה הנקודה בגובה 914, עליה דיברתי, שם יש שרידים מתקופת ממלכת ישראל, ברזל 2, עוד 9 ו-8 לפני הספירה, ולכן יכול להיות ששם התקיים המקום המקודש של ירובעם, ואולי שם גם יעקב ואברהם. אם הייתי אברהם הייתי בא לפה, זה לא טוב. ככה, ממש מעבר למבטר הזה, רחוק יותר רואים את הגגות המסודרים של היישוב זגות, ומאחוריו עם איזו אנטנה גדולה שיש שם, וממש מחצי אצבע מימין לאנטנה הגדולה של היישוב זגות אפשר לראות את נבי סמואל. הלו היא? צפה, בארות, לא זה ולא זה, שאלה אחרת. לטיול אחר. עוד יותר ניקח מפסגות ימינה, אז מה שצמוד לפסגות זה אל בירה, ומה שעוד יותר ימינה זה רמאללה. בוא נגיד שהמגדל הגדול באמצע בערך זה מבדיל ביניהם, היום כמובן זה גוש אחד גדול, בעבר זה הייתה עיירה מוסלמית אל בירה, עיירה נוצרית רמאללה, לא עוד. עוד יותר שמאלה אם ניקח את כל הגוש הזה של רמאללה, קצת יותר קרוב אלינו, יש קצת בתים עם גגות אדומים, זה כבר היישוב בית אל, ועוד יותר ימינה, גבעת הארטיס בבית אל, שם
מולנו, ממש מולנו. ממש מימין לאנטנה, ממש מולנו, יש את המתנה קטנה. ארטיס, זה הגבעה. גבעת הארטיס, חורבת אורייטיס שם, מה שאמרתי קודם, הציע דוקטור חגי בן ארצי לזהות את המקום של סולם יעקב, למרות שזה צפון מערב לביטין, ביטל, לא מזרח. כן. למרות ש... טוב, עם הטיול שם דיברנו על מה אני חושב על זה. וזהו, מה? נתקדם. נתקדם הלאה. אם יש שלום נחזיר את זה. כן, עוד יותר ימינה. מה שאנחנו רואים... טוב, לא ניגע בכל הכפרים, יש פה ממש את כל הכפרים, אבו קש וצורדה אפילו רואים. גב הרכס. טוב, ואם נסתכל... חרשה רואים. זהו, אם נסתכל עוד יותר ימינה, הכי רחוק, רואים את היישוב חרשה. גבוה ניסה מעל כולם, חרשה. ומימין לו רואים גוש בניינים עם מגדל כזה אפור, זאת אוניברסיטת ביר זית. אנחנו מתקרבים לחנוכה, אז יכול להיות שזה משמר לנו את השם בית זית, לשם ברח יהודה המכבי אחרי שנגמר חנוכה. אחרי החגיגות. כן, אחרי סוף החגיגות בירושלים, ברח לאזור בית זית, לפחות לפי יוסף בן מתתיהו. עוד משהו חשוב, מתחת לחרשה, תרדו טיפה שמאלה ולמטה, ממש למטה יש גוש בניינים, בין מפגש ודיות כזה, שם יושב יישוב מאוד מאוד חשוב בשם ג'יפנה, כפר ג'יפנה, לא... גופנה. כן, לא... גופנה, על שם מדרשת הרי גופנה. גופנה הייתה בירת מחוז בימי בית שני, יש כאלה שסוברים שזה בגלל שהכביש, הכביש המרכזי, כביש 60, פעם ראשונה יורד לנחל, אז שמשם לקחו את אשכול ענבים, כן? שירדו, המרגלים שירדו בנחל אשכול. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, לא בטוח שהדרך הקדומה עברה דווקא אז דרך שם, יכול להיות שהיא עברה דווקא דרך בית אל. מה עוד? פה מתחתנו הכפר סילואד, זה אותם חבר'ה שסידרו לנו את פינת מרגוע הזאת לפני 10 שנים, שישבנו קודם. מאחורי סילואד הכפר יברוד, ומאחוריו העיירה ביר זית שצמודה לאותה אוניברסיטה שדיברנו עליה קודם. עוד יותר ימינה. אחרי המסגד של הכפר יברוד אפשר לראות את ג'בל נצביה, יש שם איזה בית בודד שווה לגור שם, ומאחוריו על הרכס הכפר עטרה עם שייח קטרבני, איפה האזור של האנטנות, שכנראה משמן לנו את השם עטרות, לא עטרות שמופיעה במקרא שעליה נדבר אולי אם מצליח להגיע למרג'מה, אלא עטרות שמוזכרת אצל אבזביוס, אב הכנסייה מהתקופה הביזנטית, מהמאה הרביעית, שמזכיר שיש שני עטרות מצפון לירושלים. אחת זה כנראה חיבת עטרה ליד תל הנצבה בדרום רמאללה, ואחד ככל הנראה זו עטרות עטרה הזאת, אולי. הלאה, הוואדי שאנחנו רואים ככה נכנס ומקיף את עטרה, זה ואדי המפורסם, ואדי חרמיה, נחל השודדים, ואדי ג'יב, שמתחבר בסופו של דבר לנחל שילה. אני אגיד לשילה, כמה אנחנו נהיה בכביש? כמה זה עוד? שיש, מה, בכביש? לרדת בכביש לא יקרו שלך פעם בלימצת. שלוש, תורי, שעה, שעה, כן, שעה נגיד. שילה? זהו, מה שאנחנו רואים, עוד יותר ימינה, זה כבר החלק שמצפון לוואדי חרמיה. אפשר לראות את הכפרים. תעזרו לי פה, מזווית הזאת, אפשר לזהות. בסוף אפשר לראות את היישוב פדואל, ממש ממש בקצה. נכון? או, הראות לא כל כך טובה, או שזה הכפר פרחה. וואו. זה לא סינצ'י? איפה אתה רואה? לא, לא, סינג'ילי יותר לפה. איפה אתה רואה? אני מדבר, כן, מערב היותר רחוק. טוב, לא רואים טוב, אז אפשר להמשיך. וואי, זה קשה. נאמין לך מה שתגיד. כן. ביום טוב רואים... ביום טוב באמת רואים את החרמון מפה, כמובן. ככה, נעבור לרכס שמולנו. הרכס שמולנו, אתם רואים את הבית הבודד שם שנבנה... איזה נחל זה בינינו? הבית, שנייה, הבית הבודד שנבנה פה על הרכס זה בית שנבנה כדי לסמן גם עוד חורבה חשובה, בורג' ליסנה, ככל הנראה המקום של העיר ישנה, מוזכרת גם בספר עזרא ונחמיה, גם אצל יוסף בן מתתיהו,
כמקום שאורדוס בנה לו איזשהו מבנים עם מרחצאות ליד. אז הבית נמצא ממש בחורבה על הכנסייה הביזנטית שיושבת שם, ורוב החורבה נמצאת מימין, ומאחורה זה רכס שאנחנו קוראים לו רכס בני מורה, על שם השבט שהתיישב באזור. עוד יותר ימינה, אז מה שהכפר שנמצא למרגלותינו זה הכפר מזרע אל שרקיה, ממש פה למרגלותינו, אנחנו תכף נתקרב אליו. מזרע המזרחית, יש לנו את מזרע אל קבליה הדרומית, מזרע שרקיה. מאחורי מזרע אל שרקיה אפשר לראות כבר את הרכסים של הר גריזים והר עיבל, אפשר לראות מעל המסגד של מזרע את היישוב יצהר, ועוד יותר ימינה, על החלק הימני יותר, אפשר לראות את היישוב הר ברכה, מימינו את הבליטה הקטנה והיפה של הר גריזים, ומעל אפשר לראות בקושי את האנטנות של אזור הר עיבל. והתחרמון שם, בוא נלך למורדות הצפוניים. יש לי שאלה לפני שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. יכול להיות, יש הרבה תשובות. או שרמאללה מזהה, מה המקור השם אלבירה ומה המקור השם רמאללה? בהזדמנות. בעבר הציעו שאלבירה זה בארות, רמאללה זה רמה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. בארות בדרך כלל מזוהה מערבה יותר עם הרי הגבעונים באזור רמות. רמאללה, רמה, זה הצעה יפה. אני לא פוסל. אפשר לעלות את התרמילים, מדריך? יש לנו ציון במערב, למטה. אז ככה, שוב מזרע אל שרקיה נמצאת פה מתחתנו, אנחנו תכף נרד לאזור התעשייה של מזרע אל שרקיה, הולך ומתפתח. לפני 3 שנים שחצינו פה זה לא היה ככה. אז אמרנו, הר גריזים, הר עיבל. מאחורי הרכס הזה בעצם של שאנחנו נמצאים עליו, כן, מזרע על אותו רכס שלנו, כן, יש לך הכל הוקף קטן בינינו. מאחורי הרכס הזה מתחבא העמק הגדול של נחל שילה. הזכרתי את זה מקודם, זו הסיבה שבגלל שהרכס הזה הוא כל כך משמעותי גיאוגרפית, זו הסיבה שהוא שימש כאזור גבול גם בין ממלכות ישראל ויהודה, לפחות בחלק מהתקופות. יש כאלה שמזהים פה את בהר הזה, דרך אגב, לא הזכרתי, יש כאלה שמזהים את הר צמריים בסיפור של אביה שכובש... אז הר צמריים זה לא בהר חצור? אני אומר, יש כאלה שמזהים פה בהר חצור את הר צמריים של אביה שבדברי הימים הוא כובש חלקים מישראל. שוב, כי אנחנו באזור הזה, אזור הגבול בין ממלכת יהודה לישראל, אמרנו שהגבול בין בנימין לאפרים עובר מתחתנו, הגבול בין אזור גופנה לאזור אקרבה בימי בית שני, גם הוא עובר על הרכס הזה או במורדות הרכס הזה כלפי מטה. אז מה אנחנו רואים? אז אנחנו מביטים עכשיו אל אזור אפרים, חבל אקרבה אם תרצו, ומה שאנחנו רואים, נתחיל האמת היום מימין יהיה יותר קל. אז הבסיס פה, הבסיס של האוויר, ויש שמחה יפה שם בקצה. ואם יורדים למטה רואים את הכפר אל מואייר שיושב על כביש אלון, וממש מאחורה, מאחורי הצד השמאלי של אל מואייר אפשר לראות את קרן הסרטבה, נוצר אלכסנדריון. השפיץ הזה מאחוריו בקעת הירדן, מאחוריו הגלעד, ובקצה שמאל החרמון. לא רואים אבל זה שם. מאמינים. משמאל, כפר אל מואייר. הקרוב פה. הקרוב אמרנו, מזרע אל שרקיה, זה יותר קרוב. משמאל לאל מואייר ולסרטבה, הרכס שאוהבים לכנות אותו רכס כל ציון, או רכס כול הצון. יש שם את האורנים, אורני הסלע המזרחיים ביותר שמוכרים כיום. ושמאלה מהרכס הזה אפשר לראות את... רואים את האנטנות, כן, האנטנות זה של המצפה של פקידה.
הגדה, ימינה יותר אפשר לראות. טוב, גם מיכאי מוסתרת, קופה את גאולת ציון, אחייה, כפר ג'לוד, מאחורה, ובעצם כל הרכס הזה, הרכס, עוד רכס אחד גבוה, רכס של ג'בל עין עינה, 905, 904, ומאחור הרכס שסוגר לנו מאחור זה הרכס של גבעות איתמר, שבצד הימני שלו אפשר לראות טיפה את היישוב אקרבה, את העיירה אקרבה מסיים. ומה עוד אפשר לראות פה? רואים את היישוב שילה לבד. את היישוב שילה, איך אתם רואים את היישוב שילה? כן, הרבל הזה, באמצע. דפגר, רואים את הרבל. הרבל אמרנו. איפה? איפה הרבל? צד שמאל. הכי גבוה. לא, מה שאני כן, מה שאני רואה... מה אני חושב? לא, אתה רואה... מה שרואים למה... מה שרואים... לא צריך, עד עכשיו כבר דיברנו ככה. תודה. מה שרואים למטה זה פרטי תורמוס איה, אני חושב. שילה שם, לא? קצת גבוה. אתה יודע, ואיפה אתם רואים את שילה? קצת שמאל, המגדל מים שם. טוב, יכול להיות. כן, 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 שילה. לא שילה, אז איפה הבית כנסת? זהו, אנחנו, חברים, אנחנו הולכים לכיוון אזור התעשייה. כן, וזה נראה ירידה מתונה ונורמלית. ברגע שנעבור את אזור התעשייה, נתחיל להתגלגל מטה-מטה. עכשיו, הדבר האחרון, אתם רואים שאנחנו הולכים פה בשביל בינות לסירה הקוצנית. אז ישי רצה להגיד לנו משהו קצר על הסירה. אין לו את הרב. אין לו, אבל בהליכה. אה? טוב. אין לו את הרב. אז אנחנו דקה וחצי. נתקרים פה בסירה הקוצנית, יש פסוק יפה באחד שאומר, דרכי סורר ויפשכוני. אז תשימו לב, שם, איפה שיש דרך, איפה שדורכים לא גדל. הרבה זמן איכה מדבר, הלכו לגלות, אלא היה מי שידרוך בדרכים, ואז גדלה הסירה הקוצנית. ואז פשחו לי, אפשר להגיד, או שאני אלך בפיסוק רגליים כדי שאני לא אתעקר, או שנתקרתי. אז דרכי סורר זה סירה? כן. ואת הסירה הזאת שמים תחת העץ, חומר בירה מצוין, אז כל הסירים תחת הסיר, כן, צחוק הכסיל. אתם מתחיל, טוב לשמוע גערת חכם, לשמוע צחוק בכסילים, כי כל הסירים תחת הסיר, כן, צחוק הכסיל. המדרש אומר, כל הסירים, כל העצים שנשרפים, אין קולם הולך ונשמע. הסירה הקוצנית עושה צומי, אז יש לו, הפירות הקטנים שלו מתפוצצים באש. למשל, הכסיל שרואה צוחק, כדי שישמעו אותו, לעשות צומי. ודרך אגב, גם הסיר הנפוח בעירייה הוא כנראה הסירה הקוצנית שמתגלגלת. יורדים מארבע עד הכל. נו, נו, תרדו, תרדו. זה עולה לסרט של 50 שנה לעמיתים. אפר באת ועל אפר תחליק. ניסים, אריה, סתכלו, סתכלו. יאללה, תן לנו. רגע, אתה שולף לנו תמונות או סרט? לא, לא, זה סרט. זה סרט, זה לא תמונות, זה סרט. אבל איך המקלות שלך? ברוך השם. הן בסדר, הן טובות? סבירות. אתה רוצה מקלות? רוצה זוג מקלות? לא, יש לי מנקן. תביא לך אחד, שיהיה לך תוספת. תביא, שים לי באוטו, אין לי בעיה. מה שים לי באוטו? תביא לך ביד.
טוב לך? גם טוב. אוי. למה הוא עושה דבר? כאילו, יש לו שמה? צריך להיות פה מיליון אנשים. יש שלוש אוטובוסים. ומה זו מהרה למעלה או למטה, אז אפשר עוד לעלות או לרדת ולהיכנס תוך כדי שאני אגיד כמה מילים לא חשובות. לפני כן לא דיברתי הרבה זמן, דיברתי הרבה ונתתי ללופים לעשות את שלהם, אבל שמתם לב שירדנו מגובה 1,016 מטר. עברנו כמה וכמה נופים, זאת אומרת, ירדנו בעצם מפסגת הר חצור שנמצאת על קו פרשת המים הארצי. דיברנו כל הזמן מערבה, ראינו את כל הנחלים של אגן נחל שילה, ואז התחלנו לרדת מזרחה, ושוב, לא נכנסנו לגיאולוגיה, אבל ראיתם שיש מקומות בנחל שהנחל הוא שטוח, ופתאום הוא נהיה תלול, ואז שוב נהיה שטוח ושוב תלול. זה הכל שינויים של המסלע, ומי שרוצה שיסתכל במפה גיאולוגית ויהנה מכל השינויים שיש פה, גם כל מיני תזוזות וקווים, אבל לא ניכנס לזה. בכל מקרה, הוואדי שהלכנו פה לאורכו זה ואדי סמיה, והחלק העליון הוא נקרא ואדי חוואר, וכאן הוא נקרא ואדי סמיה, על שם המעיין, או המעיין על שם הוואדי, או ממש תרצו. וגם הוואדי הזה, שהוא נראה מין מאור כזה, ואיך אפשר לצאת מפה, אז ממש מיד אחרי הגוש הגדול שמולנו, כבר לא רק מסלע, אלא אתם רואים שהוא פתאום נהיה צהוב כזה. זוהי חורבת מרג'מה, זה האתר שעוד שנייה נקפוץ לשם. אבל מיד אחרי שהוואדי יורד עוד לעומק וסובב את החורבה הזאת, מגיעים למעיין הגדול אל סמיה. אחד הנביעות הגדולות ביותר שיש לנו במזרח השומרון מבחינת שפייה. עד כדי כך השפייה היא גדולה שעד היום יש משאבות שמעלות את המים למעלה. יש משאבות שנכנסו עד היום, והשפייה הגדולה של המעיין באזור כזה שהוא אזור שהוא צוואר מדבר, כן? דברים למחיצה נקרא לו. זה בהחלט משהו משמעותי ומרענן, ולכן במשך תקופות מאוד מאוד גדולות יש התיישבות סביב המעיין. כשאני מדבר על תקופות רבות, יש לנו ברונזה במרג'מה, יש לנו ברונזה קדומה, ברונזה תיכונה, ברונזה מאוחרת, שכמעט אין לנו בכל אזור ההר. כן, ברונזה קדומה, הכוונה האלף השלישי לפני הספירה, ברונזה תיכונה, בוא נגיד מ-2000 עד 1500, וברונזה מוכרת 1500 עד 1200, בצורה סכמטית, לפני הספירה.
פלוס מינוס. יש לנו כמובן את הברונזה הביניימית שדיברנו עליה למעלה, את אותם קברי פיר, אז סביב המעיין, סביב האתרים שיש לנו, יש לנו 9 מקבצים של קברי פיר, בכל מקבץ יש לנו 10 עד 100 קברי פיר מכונסים. מה זה קברי פיר? קברי פיר זה פירים באדמה, בסלע, שחוצבים בתוך הסלע, ובסוף יש להם איזשהו חדר קטן. זו הייתה צורת הקבורה שהייתה נהוגה בברונזה הביניימית, גם המשיכה קצת לברונזה התיכונה. באחד קברי הפיר האלה מאוד מאוד אהובים על שודדי עתיקות, כבר מראשית המאה ה-20 יש עדויות לזה שהעות'מאנים היו צריכים ממש לקצץ איברים למי שהם תופסים כדי שיפסיקו... כן, כן, יש תיאור כזה. כדי שיפסיקו לשדוד את המקבצים האלה. בשנות ה-70 בחפירה של קמת ארכיאולוגיה נמצא גביע, הגביע מעין סמיה, כן, גביע מאותר, מאוד מאוד יפה. זה עם המלחמה של שני האלים? כן, כן. כן, איזה חומר. גביע מכסף. כן, עכשיו אחרי שהם מצאו את הדבר הזה, כמובן שזה אומר עוד יותר את השוד, אבל השוד היה גם לפני וגם אחרי, אל תדאגו. זו הסיבה שעשו שם את החפירה של קמתי, היה שם שוד. ולכו תדעו מה מצאו פה עוד ומה ימצאו. בכל מקרה, אז שוב, אז זה היה תקופת הברונזה הביניימית, שזה בין 2500 ל-2000 לפני הספירה, כיום. כך סוברים כיום. אני ממשיך הלאה. תקופת ההתנחלות, ברזל אחת, תקופת השופטים, תקופת ממלכת ישראל, יש לנו פה עיר מבוצרת שתכף נגיע אליה ונדבר עליה שם. ומה שמעניין, למה אני מדבר על כל זה פה ולא שם, כי מה שמעניין שבשנת 720 לפני הספירה אנחנו יודעים מהמקורות ההיסטוריים שלמן עשר בהתחלה, מלך אשור, אחרי זה הבן שלו סרגון, כבש את ממלכת ישראל. כבש את שומרון, החריב את ממלכת ישראל, הגלה את התושבים ומסתבר שהאזור הזה, אזור חלוקות שומרון, ניטש בצורה מאוד מאוד רצינית, בשונה ממה שקורה באזור שכם ושומרון, וגם חובת מרג'ה שתכף נגיע אליה, גם היא ניטשת. ובעצם יש לנו תקופה של מ-720 עד איפשהו במאה השלישית לפני הספירה, שנייה לפני הספירה, זאת אומרת טווח של 400-500 שנה שאין לנו התיישבות סביב המעיין, למרות שיש פה מים צורמים והכל, בגלל שהאזור הזה הוא אזור ספר, גם דרום השומרון עצמו המיושב יותר, איפה שהגענו ניטש, קל וחומר אזור הספר, ולכן אין פה התיישבות קבע. ואז ההתיישבות מתחדשת בחורבת סמיה, שנראה אותה בסוף ליד האוטובוסים, שהיא התחילה מיד תקופה הלניסטית, אמצע ימי בית שני, והמשיכה כל ימי בית שני, וגם אחר כך לתקופה הביזנטית והמוסלמית ואילך, ואפילו בתקופה העות'מאנית, אנחנו יודעים שהשתמשו לפחות במים, גם אם לא הייתה פה התיישבות. זאת אומרת, יש לנו פרק זמן קצר של 400 ומשהו שנה, שלא הייתה פה התיישבות, וחוץ מזה בעצם במהלך כל ההיסטוריה אפשר להגיד, יש פה התיישבות בגלל אותו מעיין שאני מספר לכם, אבל אנחנו עוד נראה אותו מאוחר יותר. בעות'מאנית לא היה התיישבות. בעות'מאנית אין לנו התיישבות, לא. בסמיה, אולי דברים קטנים בחיבת סמיה. עכשיו, איך כל זה מתקשר למערה הזאת? המערה הזאת מכונה מערת הנמרים. הסיבה לזה שבשנות ה-70 היה פה איזשהו עדות, עדות אולי האחרונה בארץ, לאיזה רועה שעבר פה וטען שהיו פה נמרים. חבר'ה מחברה להגנת הטבע, שכחתי את שמו. ליאור אילני. אז הוא הגיע ולפי העדות שלו מצא פה איפשהו בפתח גללים של נמרה. זה היה בשנות ה-70, לקראת סוף שנות ה-70. ומאז למערה, זה היה בפתח המערה, ומאז המערה מוכרת כמערת הנמרים. המלחם, מרכז לחקר מערות, שאז ישב באופרה, ביקר פה ועשה בזמנו איזשהו סרטוט ראשוני של המערה. ולאחרונה, לפני כמה שנים, אחרי שהיה החבר'ה מהמלחם חזרו ומיפו, ועדיין עושים את זה, הרבה מאוד מערות,
וכחלק מהשיטוט שלהם בתוך המערה, הם דיווחו על זה שיש גם ממצא ארכיאולוגי, רואים שברי חרסים. והיה פרויקט משותף של בר אילן, אריאל, והמלחם, עשו סקר לפני כמה שנים, ומה שבעצם אספנו, כל שברי החרסים שנמצאו פה, זאת אומרת, כבר היה עדויות לשבע דקות, זאת אומרת, גם השודדים כבר הכירו את הנערה, כבר הכל חלק מהדברים הטובים, ומאז, בשנים האחרונות גם, יש לידה שוב ושוב, אבל הצלחנו להוציא מפה כמות יפה ומכובדת של חרסים אינדיקטיבי, מה שנקרא, של שפות של גלים שאפשר לזהות אותם. ובעצם יש לנו, הסיפור של המערה הוא מעניין, כי יש לנו ארבע תקופות שבהן המערה הייתה בשימוש. עכשיו, מי שנכנס פנימה רואה שזו מערה, זה לא מערת מגורים, כן, גם המיקום, איפה אנחנו, באמצע המעורקים, וגם המערה עצמה היא מערה קרסית טבעית, כלומר זו מערה שהשתמשו בה כל נראה למפלט, אנשים שרצו לברוח. אז יש לנו פה קצת קרמיקה מברונזה תיכונה סלש מאוחרת. זאת אומרת, האתר הזה מיושב. יש לנו מהברזל 1-2 א', גם כמה חרסים, אבל שתי התקופות המסיביות מבחינת חרסים והמעניינות יותר, זה כבר סובייקטיבי, זה התקופה הפרסית, או סוף התקופה הפרסית וראשית תקופה הלניסטית. זאת אומרת, התקופה שסיפרתי לכם קודם, שהיו 450 שנה ככה בערך, שלא הייתה פה התיישבות, אז דווקא בתקופה הזאת מתיישבים במערה, ושוב, מתיישבים בה לא כמגורים, אלא כנראה כמפלט. עכשיו, מה שמעניין, שאנחנו מכירים מערות מפלט שכאלה, המפורסמת שבהם היא המערה בוואדי דליה, שנמצאת 8 קילומטר מזרחית אלינו, ממש בקו ישר. למה דווקא מפלט? למה לא מערה של רועי צאן? אז מערה של רועי צאן, אתה לא תראה קנקנים בפנים, וכל מיני כלים, זאת אומרת, כשמביאים קנקנים, קנקני הגירה, זאת אומרת ששמו פה אוכל או כל מיני דברים לשימוש, זאת אומרת, מישהו ישתמש במקום הזה. סתם רועי צאן, אתה תראה את ה... כן, אתה בקושי תראה את זה ארכיאולוגית. אבל ברגע שיש כמות, ושוב, יש כמות גדולה של חרסים, וזה רק מסקר, עוד לא עשינו חפירה ארכיאולוגית מסודרת בפנים. אז זה, שוב. ככל הנראה, שוב, בוואדי דליה שנמצאת 8 קילומטר מכאן, כן, עשו מערה בבושינג'י, שם עשו חפירה ארכיאולוגית בשנות ה-60, ומצאו שם, בנוסף לחרסים שדומים מאוד למה שאנחנו רוצים פה, גם בולות וכל מיני מסמכים שמלמדים על אנשים ממחוות שומרון. כן, נוזכר שם סנבלט, לך שומרון, הילד האבנים שלו וכן הלאה. דברים מאוד, מאוד מעניינים, זה התפרסם. ויש גם מה שמכונה שמערת הגולגלות, כן? כי מצאו שם גם את החבר'ה עצמם שמצאו את מותם כנראה במערה. בכל מקרה זה מיוחס לסוף התקופה הפרסית, אולי בגלל הכיבוש של אלכסנדר מוקדון, שהשומרונים התנגדו לזה וניסו למרוד במושל שאלכסנדר מוקדון שם בבירה שומרון. בכל מקרה זה אזור שהוא אזור מרוחק מאזור המגורים השומרוני. אז יש לנו עכשיו גם את ואדי דליה, כנראה גם את זה, יש לנו עוד מערה אחת ליד תפוח, מערת אל-ג'אנב, שעומדת להתפרסם בקרוב, וגם שם יש ממצאים אותה תקופה פחות או יותר, אנחנו מדברים על סוף תקופה הפרסית. תקופה הפרסית כמובן ראשית ימי בית שני. התקופה השנייה שמעניינת שנמצאה בכמות גדולה באתר זה מרד בר כוכבא. מסתבר שגם בתקופת מרד בר כוכבא, אנחנו מכירים את תופעת המפלט של מרד בר כוכבא בעיקר באזור מדבר יהודה, אבל בעשור האחרון מבינים שזה היה הרבה יותר מרק מדבר יהודה, יש לנו מפלט גם באזור מיושב, למשל מערת אבוד שנמצאה לפני 12 שנה ליד, ליד הכפר אבוד ועוד כהנה ואחרות, ופה אנחנו ככה בין, אנחנו כבר באזור יותר מדברי, יותר מרוחק, אבל קרוב ליישוב שהיה פה בחובת סיימר, זאת אומרת זה לא, זה כן מערה שהיא מערה טבעית, אבל כן קרובה לאזור מיושב, זאת אומרת כנראה החבר'ה מחובת סמיה עלו בוואדי את ה-300 מטר האלה והתחילו
תתחברו פה, ומי שרוצה לקרוא על זה יותר באריכות, אז יש מאמר שהתפרסם ב... מאמר בער. לא, נראה לי במחקרי יוש. כבר לא זוכר, נשלח... היום שם שם. כן, נשלח דרך התפוצה של עמיתים את המאמר. כן. על מערת הנמרים. זהו, אז זה הסיפור המעניין או לא. הסיפור בשומרונים שמרדו בצנדה מוקדון. כן. אמרת זה כבר מת או שזה בשלהי התקופה ההלניסטית? לא, לא, זה בשלהי התקופה הפרסית וראשית תקופה ההלניסטית, ממש בכיבוש. וזה בזמן שהיהודים שיתפו את הפרוטה. זו שאלה טובה, אבל בעיקרון כן. כן, אין לנו מרידות של היהודים באלכסנדר מוקדון. ויש מסורת על... רצינו להיבדל מהם, שלא נהיה באותה סירה. לא יודע מה בדיוק הסיבה ומה בדיוק... זו תקופה שאנחנו לא יודעים עליה הרבה מדי. ודאי לא מעמד מאחורי הזה, אבל כן, אנחנו יודעים שיש מרידות. במקורות, בספר מתתיהו מזכיר שהרגו את המושל שישב בבירה של צה"ל. שומרונים, וכנראה זה קשור לזה. שוב, יש פה גם דברים שאולי נמצאים לקראת סוף המערבת לפני הספירה, כבר בתוך התקופה הלניסטית, ואז יכול להיות שקשור למרידות אחרות. שוב, המקורות ההיסטוריים הם לא רבים, אבל העדויות הולכות ומסתמכות על התקופה הזאת של כזה סוף המערבת לפני הספירה. מה אומר של המערבת? כן, די עמוק. די עמוק, כן, יש כמה וכמה חדרים. יש גם חדרים תת-קרקעיים. כן, יש חדרים, גם בתוך, תסתכלו במאמר, יש שם הממצאים, הם פרוסים בכל המערה, אבל אפשר לזהות אזורים שהיו יותר בשימוש בבר כוכבא ויותר במוסים. אנחנו בטיול, אני אתקשר עוד מה, בסדר? זה למשל. סוסים זה לא דבר טוב לתיירוך, אבל זה נראה קדום. זה גם... כן, יש הרבה. הם בתוך המערה? יש הרבה ועוד יהיה הרבה. זה נראה משהו נעני, משהו מהברונזה. זה מהברונזה. רק אני רוצה לנצל את ההקשבה שלכם לבקשתו של עידו, המנהל של הקבוצה. לא, זה בקשתך. אז מי שפתח את המייל שיצא אתמול בערב, או בלילה, אחרי שגמרתי לארוז. קוטע. באדיסמיה, אנשים עולים במערת הנמרים, הנה אמת מים. שמאל תסתכלי את אמת מים. רגע, אמת מים. מישהו מבית הברכה שהיה כבר בשעת קרקעות, והשטח שלו פה. קנה אותו? הוא מתגייר שיש לו שורשים ירדנים. והוא גר בדרום אמריקה, הוא קרקע, וככה הוא התחיל לחכות אחרי. יש אזכור במקורות, השאלה מה האזכור במקורות שמתאים לפה, כי הציעו כבר 6 הצעות זיהוי לאתר הזה. נעבור אחד-אחד וננסה לראות מה אנחנו אומרים על הדבר הזה. אז קודם כל, התחלנו בבעל חצור אשר עם אפרים. ויליאם אולברייט בזמנו הציע אשר עם אפרים. אשר עם אפרים זה לא בתוך נחלת אפרים, כי אז היו רושמים בעל חצור שבנחלת אפרים או משהו כזה. אשר עם זה משהו, זאת אומרת, ליד, צריך להיות ליד איזשהו אתר מרכזי. איזה אתר מרכזי יש ליד בעל חצור? חורבת מרג'מה, לא רחוקה. הלכתם לבד את זה היום בכמה שעות כלילות, ולכן הוא מזהה פה את אפרים של ספר שמואל ב'. יש דיונים האם אפרים הזאת, יש גם אפרים או אופריים שמוזכרת בברית החדשה, והאם זאת אופרה או שזה אפרים, אופריים. שוב, הברית החדשה לא כתובה עם חטא ועין, כתבו אותה ביוונית, ולכן השאלה איך התעתיק, מה התעתיק הנכון. לא ניכנס לזה, זה סיפור שלם, אבל זו הצעה אחת לזהות פה. יש פה, שוב, ויליאם אולברייט כבר בזמנו ידע לזהות שיש פה אתר מקראי, אתר תנכי, ולכן הציע לזהות את זה. זכריה קלעי לא קיבל את ההצעה הזאת עם אפרים. הוא טוען, ואני חושב שבצדק, שעם אפרים זה אמור להיות עם נחלת אפרים, ולכן הוא הציע הצעה אחרת.
מקום לא כל כך מוכר, מוזכר פעם אחת בתנ"ך בשם בעל שלישה. מה קרה בבעל שלישה? בא מבעל שלישה. שלישה, כן. איש בא מבעל שלישה. נו, תכוונו אותי, מלכים. פרק ד'? בית ד'. יפה. כן, כן, מלכים בית, פרק ד'. הסיפור עם אלישע, עם הרעב וכו' וכו'. ואז, ואיש בא מבעל שלישה, ויבא לאיש האלוהים לחם ביקורים, 20 לחם שעורים וחרמל בצקלונו, ויאמר תן לעם ויאכלו, ויאמר משרתו מה אתן זה לפני 100 איש, ויאמר תן לעם ויאכלו, כי כה אמר השם, אכול ועותר, ויתן לפניהם, ויאכלו ויותירו כדבר השם. כן, הרעב נגמר, ובעצם האיש שמבשר את זה שהרעב נגמר, הוא אותו איש שבא מבעל שלישה, ועולה לכיוון הגלגל, כנראה הגלגל של יד בית אל, אולי ג'לג'יליה, אולי דברים אחרים. בכל מקרה, טוען... למה לא הגלגל של הירדן? ירד מהגלגל לבית אל, יש פסוק כזה, לא ניכנס לזה, זה שוב סיפור אחר. בכל מקרה, טען זכריה קלעי, בעצם איפה יש מקום שאפשר לגדל שעורים, והשעורים מבקירות, כן, המקום הכי מבקיר, שהתבואה מבקירה ראשונה, זה האזור של מזרח השומרון, האזור שאנחנו רואים פה למטה, אתם רואים את ה... איך העמק, איך ואדי סמי המעוקי הזה הופך להיות פתאום עמק רחב ומניב עד היום, גם בעקבות המים וגם בעקבות השינוי הגיאולוגי שיוצר פה את המשטח הרחב הזה. ובאמת באזור הזה של מזרח השומרון התבואה מבקירה, כן, התבואה הראשונה, ולכן הציע לזהות פה את בעל שלישה. דרך אגב, ארץ שלישה זה האזכור היחיד הנוסף של שלישה. ארץ שלישה מוזכרת בסיפור של שאול והאתונות, כששאול יוצא מבנימין והולך להר אפרים לחפש את האתונות, הוא מתחיל, ובדרך כלל נהוג לזהות את המסע שלו ממזרח למערב, הוא מתחיל מארץ שלישה, לא מוצא, עובר לארץ שאלים שזה שועל אזור עופרה, ואחר כך ממשיך הלאה לארץ ימיני ולארץ סוף. כלומר, זה עוד נקודה שגם הזכיר זכריה קלעי, לזהות פה באזור המזרחי יותר של הר אפרים את שלישה. אז זו הצעה שנייה. עכשיו, הצעה שלישית, אני מחזיר אתכם למה שהתחלנו כשדיברנו על גבולות נחלות השבטים, בנימין ואפרים, והזכרנו את בית אל, ואמרנו שהמקום של בית אל צריך להיות, המקום המקודש צריך להיות מחוץ לעיר, והמקום של אברהם צריך להיות מקדם לבית אל, נכון? ממזרח לבית אל וממערב לאי. ודיברנו על זה שרוב ההצעות של האי הם באזור הכפר דיר דבואן וחיר בת התל. לפני 30 ומשהו שנה הציע הרב יואל בן נון הצעה מרחיקת לכת, ואמר, יש לנו ככה, יש לנו בעיה עם האי. אמרנו, השרידים בחיר בת התל לא מתאימים. אז יש לנו בעצם האי, עיר שאנחנו צריכים לזהות אותה ממזרח לבית אל, ואין לה זיהוי הולם. מצד שני, יש לנו חורבה גדולה ומרשימה שאין לה זיהוי הולם. כי בעל שלישה ואפרים, בסדר, נו, זה השערות שאין להם שום ביסוס. הציע הרב יואל בן נון, הנה יש לי פתרון, חורבת מרג'מה היא האי. עיר גדולה, עיר מבוצרת, יש בה גם ברונזה מאוחרת, שזה בעצם לכאורה, כן, יהושע בן נון אמור להיות בתקופה הזו, ולכן אין לנו כמעט אתרים מהברונזה המאוחרת חוץ מחובת מרג'מה. עכשיו, הדבר היחיד שחסר פה בכל הסיפור של הרב יואל בן נון זה הקרבה לבית אל. הקרבה לבית אל, נכון? אם הוא נמצא בין בית אל ובין האי, כנראה שזה אתרים, צריך להיות אתרים קרובים. יואל בן נון אומר, לאו דווקא בהכרח, מדובר פה על שטח, האזור של בית אל והאזור של האי, וטוען שמפה כל החלק, האזור למעלה של כפר מליק היה השטח המוניציפלי או השטח ההשפעה הנפתי, כן, של האי. יואל ליצור יצא נגדו בחריפות על הדבר הזה, אבל כן, לפני אפרים בנימין ומנשה, זה מפורסם בחוברת של בית ספר שדה עופרה, לפני אפרים בנימין ומנשה, יש גם את ההצעה של יואל בן נון וגם את התגובה של יואל אליצור.
וליצור פרסי מאמר שלם על זה בספר שלו. ואחר כן, אחר כך, השנייה, נגיע עוד רגע ליצור, להצעה שלו. בכל מקרה, זה גם, שוב, זה קצת קשה, כי בסיפור של כיבוש האי, רשום שאנשי בית אל והאי יצאו לרדוף אחרי המערב, אז אם תחשבו שעושים פה מערב, אם זה באמת האי ויש פה מערב, אז החבר'ה מבית אל, עד שהם ירוצו למערב, כבר, כן, כבר תיכנס השבת. אז זו הצעה השלישית, ויולי צור, אז שוב, יוצא נגד ההצעה הזאת, ומציע הצעה, זאת אומרת, אומר, האי צריכה להישאר במקומה ליד בית אל, ממזרח לבית אל, איפשהו בכפר דיר דבואן, ויש לו הצעה מהפכנית נוספת לזהות פה את האתר, וזה לזהות פה את גבעון. כן, עכשיו, יולי צור היה מספיק פעמים באלג'יב, הוא מכיר את הכפר אלג'יב שמשמר את גבעון ויודע שבחפירות של פריצ'רד שם מצאו קנקנים שכתוב עליהם גבעון גדור. זאת אומרת, הזיהוי של גבעון בכפר אלג'יב הוא לא נתון לעוררין. אבל, טוען יואל יצור, יש לנו שני אזכורים לגבעון שהם לא גבעון של הגבעונים, אלא גבעון נוספת. אזכור אחד זה בספר שמואל, נכון? בסיפור של הנערים, ישחקו הנערים לפנינו. יפה, ישחקו הנערים אשר לפנינו, וזה קורה בבריכה אשר בגבעון. אז תמיד כשהולכים לכפר אל ג'יב ורואים את מפעל המים העצום, אומרים הנה הבריכה אשר בגבעון, והסיפור מתאים. אבל, אם מסתכלים גיאוגרפית על הסיפור, זה קצת פחות מתאים. למה? כי מי משחק עם מי? אנשים של אבנר שמגיע מי? לא, לא מאיפה הוא גר בבנימין, אבל הוא מגיע, הוא שליח של? של ישבושת שיושב במחניים בעבר הירדן. ודוד מגיע מי, יואב מגיע מדוד, מחברון או ירושלים. גבעון לא נמצאת בשום אופן בדרך שמחברת בין ירושלים חברון לבין עבר הירדן המזרחי. גבעון להפך, זה בירידה מערבה לכיוון בית חורון, מודיעין, לוד, נכון? אפשר להגיע בלילה מפה לחברון. ולכן הוא טוען שיש דרך, וזו הדרך שאנחנו מכירים, שבעצם כביש אלון שנמצא פה מתחתנו עובר על חלק גדול מאותה דרך שיוצאת מהכפר ג'אבה, מחמאס, ולוקחת צפון מזרחה ויורדת לעמק הירדן. וזו דרך, והוא הראה גם שרידים של אותה דרך פה קצת מצפון אלינו, והוא טוען, אותה בריכה אשר בגבעון, זו הבריכה שכרגע שואבים ממנה מים ומעלים את המים לכיוון עין סמיה. אחד הנימוקים גם, שכשרודפים בסוף הקרב הזה שמתחולל בגלל מפגש הנערים, רודפים אחרי אנשי ישבושת, נערי ישבושת, נערי אבנר, במדבר גבעון. כל מי שמכיר את הכפר אלג'יב, לקרוא למקום הוא מדבר, זה קצת קשה, נכון? ופה אנחנו מדברים ממש אזור שהוא יותר מדברי ומתאים, אז זה מקור אחד. המקור השני זה הסיפור של גדליה בן אחיקם. אחרי שגדליה בן אחיקם נרצח, רשום ש... איך קוראים לו? לא, הרוצח. ישמעאל בן נתניה, כן, ישמעאל בן נתניה, נתינה. נתניה. מתניה, כל התשובות נכונות, לא משנה כרגע. ישמעאל הוא בעצם נשלח על ידי בעליס מלך עמון. או יש לו, כנראה שהוא הגיע מהאזור ההוא, והוא חוזר לכיוון עמון, והוא לוקח איתו את כל האנשים בשבי, עם יוחנן בן קרח וכל הסיפור, ולוקח אותם שוב במטרה לחזור חזרה לכיוון עמון, או לכיוון עבר הירדן המזרחי, ואז הם נמצאים במים רבים אשר בגבעון. אז שוב, יש פה מים רבים אשר בגבעון, וזה מתאים למנוסה או... כן, מנוסה לכיוון עבר הירדן, ושוב יש לנו פה מים רבים באזור הזה שמכונה מדבר גבעון, והוא אפילו מציע לזהות את גבעת העמה שמוזכרת בסיפור הראשון בחורבת ג'יבית שנמצאת 5-6 קילומטר צפונית אלינו על אותה דרך,
ושוב, המים רבים, הבריכה, הכל הוא מזהה פה. דעתי זו הצעה ששווה לחשוב עליה. זאת אומרת, יש בה היגיון גיאוגרפי מאוד גדול. בעיה יחידה, שמים רבים אשר בגבעון, יכול להיות שזה מים רבים שליד גבעון, אבל גבעון, אם כאן זה גבעון, חיבות מרג'מה, גבעון לא מיושבת בזמן גדילה בנחיקם. אז או שקראו לה מים רבים אשר בגבעון, השם החובה הגדולה שרואים ליד, אבל שוב, כמו שאמרנו במערת הנמרים, דווקא התקופה הזאת לא הייתה מיושבת פה. זו הצעה רביעית. הצעה חמישית שהציע קריס מקיני, שהזכרנו אותו קודם, נראה לי שהיום כבר הוא לא בטוח בהצעה הזאת, אבל הוא מזהה את כל הערים, הוא לא היחיד שמזהה את הערים של בנימין ביהושע י"ח, כחלק מהערים נמצאות בעצם מעבר לגבול של אפרים ובנימין. הוא לא הראשון שאומר את זה, יש הרבה שסוברים שבעצם עופרה ועמונה, עמוני ואחרים, זה אתרים שנמצאים מעבר לגבול בין בנימין לאפרים. מצפון, מצפון לגבול, בשטח של אפרים. כמו שיש לאפרים ערים מבדלות בתוך מנשה, ככה לבנימין יש ערים מבדלות בתוך אפרים. הבעיה היחידה שזה לא באמת מוזכר. על אפרים בתוך מנשה מוזכר, על בנימין בתוך אפרים לא מוזכר. אבל שוב, הוא לא היחיד, יש הרבה, גם ז'אבו בזמנו, אני לא יודע מה עכשיו, אבל בזמנו כתב על זה, ונתן אפילו איזה הסבר למה יש ערים מבדלות שכאלה. בכל מקרה, אחד המקומות שמוזכרים זה עמק קציץ, תסתכלו בספר, אחד מיירי בנימין, וזו הצעה חמישית שהציעו לזהות פה, בגלל שיש פה עמק, קציץ, אולי הצורה של הקצוצה של הסלעים. שוב, גם מי שהציע את זה, אני לא בטוח שהוא כבר עומד מאחורי ההצעה. הצעה האחרונה שהציע לאחרונה דוקטור שי בר, בעקבות, לא, לא איציק שי, שי בר. שי בר מסקר הר מנשה, המחליף, כן, היורש של אדם זרטל בניהול סקר הר מנשה, וכחלק מהסקר שהם עורכים גם פה, למרות שזה לא הר מנשה, למרות שזה אפרים, אז הוא מציע לזהות פה מקום בשם עטרות. הזכרנו כבר עטרות בבוקר, זה עטרות שנמצאת על גבול בנימין אפרים, ועטרות הדר, ויש לנו עטרות שמוזכרת בגבול של אפרים ומנשה. כן, באותו פרק אחרי, זה פרק י' ז', קראנו את פרק ט' ז', אז פרק י' ז', הגבול יוצא מהמחמטת, מחמטת מצפון, יוצא ממזרח ינוחה, מה שכחתי, טענת שילה, שזה חורבת טענה, פוקה, ממזרח ינוחה, אזור של איתמר, כפר ינון, ואז הגבול הולך אל עטרות, נערתה, ויצא הירדן. אז נערתה, מזהים אותה איפשהו באזור... לא, נערתה אולי באזור או באוג'ה, או נערן, יותר קרוב ליריחו, ועטרות, היו כמה הצעות, יש כאלה שלוקחים את זה יותר על בקעת הירדן, יותר צפונה, יש כאלה כמו אדם זרטל בעצמו שמזהה אותה בחיבת אוג'ה אל-פוקה, שנמצאת כמה קילומטר עם הוואדי הזה למטה, אבל מכל מיני סיבות, שי בר... מציע לזהות את עטרות, אותה עטרות, דווקא כאן, ומי שרוצה לשמוע, הוא הולך לדבר על זה באנגלית בשבוע הבא, בכנס איסור בשיקגו. אז מי שרוצה לטוס לשיקגו, מהר לשמוע אותו. הוא גם דיבר על זה במחקרי יוש, ו... טאב גיר מחלק כרטיסים בסוף. כן, בדיוק. מוציא אותו, יש לנו פעילו שם. יפה. זהו, אתם שואלים אותי מה נכון מכל ההצעות האלה. אז עוד פעם, מה חמש ככה בקיצור? אה? חמש בקיצור, לסיכום? אפרים. של. עם הבעל הבית. אפרים, בעל שלישה, העי, גבעון, עמק קציץ, ו... עטרות. עטרות. מה נכון מכל הזה? שאלה טובה. אני בינתיים נשאר בסימן שאלה. גבעון מאוד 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 ככה מדגדג לי, אבל אם כבר הייתי שם את גבעון בחיבת ג'יבית ולא כאן. ג'יבית, זה טיול אחר, כן. נכון. אבל מי יודע? מה שכן, האתר הזה חייב בדחיפות
חפירה ארכיאולוגית מסודרת של משלחת, היו כבר כיוונים לדבר הזה, בינתיים קמת ארכיאולוגיה עושה פה חפירה, אז בואו נרד למטה ונראה חידושים מהחפירה האחרונה. דיברנו על זה שיש פה מחצבה ושיש פה כל מיני מתקנים חקלאיים. ירדנו מהבמה, זה לא התקופה, זה היה אמור להיות במה ישראלית של ברזל א', זה לא ברזל א', זה לא במה. שוב, זה האזור החקלאי תעשייתי של העיר, שנמצא דווקא למעלה ולא למטה, כי למטה זה יותר קרוב למעיין. ותחשבו שמי שגר לפה וצריך לרדת למעיין, או שהאוטובוס מחכה לו למטה, אז לוקח לו זמן. זהו, אז בואו נרד למטה. רגע, זה אזור המגורים או אזור החקלאי? פה זה אזור התעשייה, אנחנו נראה דרך, ממש דרך הטרסות של, כל הטרסות שתראו זה ממש אבני, אבנים של בנייה מהתקופות שהתיישבו פה, ואנחנו נרד לאזור החפירות החדשות. המשיכה ממש לכיוון האמה שאנחנו מכירים אותה מהשטח, שתמיד מספרים עליה שהיא אמה עותמנית שמובילה מים למבנה הזה שם, אתם רואים עם הקשת, ששם יש את המבנה של תחנת קמח, כן? ומסתבר, ככל הנראה, שוב, צריך לבדוק טוב, יכול להיות שהאמה חותכת על דברים של הברזל, אבל מסתבר שכנראה השתמשו במים מהמעיין להשקות פה את השדות בכל מיני עמות כבר בתקופה הקדומה של היישוב, ולא רק בתקופות מאוחרות, ושוב, הדברים עדיין עושים עיבוד ופרסום, אבל אתם יכולים לראות מה שהשתמר באוסטין יפה, האמה, גם כאן וגם בחלק התחתון. יש שם איזה תאר. ובואו נלך לראות אם לא פיסו את הגת. יש שם איזה תאר, סתם חדש? ארון, גם על הקירות זה אמה? גם על הקירות זה אמה? על הקיר, כן, כן. ממש ממש אתה יכול לראות. אתה רואה את ההשכרה? לא, ממש ממש ממש. תשיב איתה, תסבך לך. עמית. בוא. עמית, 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 תחנת קמח שם. אתה רואה את המבנה אותי? כן, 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 זה ראיתי. אני אפשר גם לעמת מים. ומה? גיוס. גיוס חדש. הנופים, כל הזמן גם למשפחה. כתבתם כאילו עומק, לא חשבתי איזה עומק. עומק, בשטח, עומק. כתבתי נכון. מאוד מאוד אהבתי, וזה מדהים. זה יפה, אנס. ברור השם. דעת הנתונים. ראשון שלי אחרי... תחסיד בבית. שבעה חודשים. אין לנו נטורל? לא, גם הייתי בגלל ה... עוד אחד. נעזר. אני לא רואה את הרגועים שלי.
אתה יודע שאני בדרך כלל לא אומר את זה. אני כולם היו בעיניים. לא, לא. אלי גיא, אלי גיא, תגיד, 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 תבואו להיות פה גם איזה פסיפס, לא יודע איך פסיפס.